Parmi les grandes figures de la dynastie Abouhatsera, Baba Khaki fut l'un de ceux qui marqua l'histoire. Il se distinguait par sa sainteté exceptionnelle et son dévouement envers tout un peuple. Petit-fils du légendaire Rabbi Yaakov Abouhatsera, fils de Rabbi Messaoud et frère de Baba Saleh, Baba Khaki a marqué son époque par ses prières puissantes, ses bénédictions miraculeuses et son amour inébranlable pour la Torah et la communauté. Reconnu pour ses miracles, il était un refuge pour ces milliers de personnes qui sollicitaient son intervention auprès du ciel. Aujourd'hui encore, désormais porté par son petit-fils, Rabbi Yitzhak. אנחנו נמצאים כאן בבית כנסת ויזרע יצחק באשדוד, על שם מור סבי, רבי יצחק אבוחצירא, סידנא בבא חאקי. כל השנים רוצים להמשיך ולפאר את המורשת של הצדיק הזה. ברוך השם, כבר 12 שנה שאנחנו נמצאים כאן, והמקום צר מלהכיל את המתפללים ואת הלומדי תורה, מדי שבת בשבת, מדי חג וחג. רוב הציבור יושבים מחוץ לבית כנסת. ברוך השם שזה מקום שהולך ומתמלא ומתמלא, והמטרה זה לעשות קידוש השם, לקדש את שמו בעולם. ואת האמת שמאוד קשה לראות את המתפעלים ואת הלומדים בחוץ לבית כנסת. יש לנו שאיפה ויש לנו מטרה לגדול ולצמוח ולהמשיך להנחיל את המורשת של משפחת אבוחצירא לדורות, כאיש אחד בלב אחד. ברוך הבא בשם השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כאן, במקום הזה, כפי שאתם רואים, ייבנה בניין מפואר, בית מדרש של תורה, שבו לומדים את תורתו של מורנו רבי יעקב אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה. מקווה טהרה גדול ומפואר, ומה מקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. ובעיקר, אולם גדול ומפואר וייחודי מכל הארץ והעולם, אולם של הנצחת מורשת אבות לרבני משפחת אבוחצירא הקדושה, חפצים של הצדיקים וסיפור של כל צדיק וצדיק להנחיל לדורות הבאים. מי זה היה רבי יעקב? מי זה היה רבי מסעוד? מי זה היה רבי אהרון, רבי אברהם, רבי יצחק? מי זה היה נכדים שלו? בבא סאלי, בבא חאקי, בבא מאיר. להשריש את זה הלאה לדורות הבאים. Chers amis, nous avons besoin de vous pour donner vie à ce projet, à ce Mikdash Me'at. Chaque mètre carré que vous achetez, chaque mur que vous dédiez au tzaddik, sera une preuve d'attachement à lui. הפרויקט הזה, זה הזדמנות להיות מחובר באופן ישיר לשושלת משפחת אבוחצירא. קחו חלק בדבר הזה. Prenez le mérite d'avoir votre nom associé au tzaddik. אני בטוח שמור סבי בבא חאקי, שכל הצדיקים יעמדו לצדכם, ילוו אתכם, יגנו בעדכם. כמה נחת יש להם בפרויקט הזה. Je suis certain que le tzaddik, il vous protégera, vous et votre famille. יהי רצון שיתקיים בכם הכתוב, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו השם. שתזכו לשמחות בביתכם, שכל משעות לבכם יתגשמו לטובה, אמן ואמן.